אדון חורף, כתבה ריקי זקן. אדון חורף יצא לחפש את גברת שמש, ואצלו סוער וקר, שלג על ההר. עצרום ניגש אמר, חורף טוב, עשני מאושר, לחפש את החמה, העץ זקוק לנחמה. יצא אדון חורף לדרכו, מעליו ענן אפור, מפלסים דרכם בקור. יצא אדון חורף, קודר ובטוח, בצעדים כבדים, נגד הרוח. לחפש את גברת שמש הרותחת, ולהזמינה להיות אורחת, ליומיים או שלושה, שתביא הנה את חומה, כי העץ זקוק לנחמה. אדון חורף נסער, הגיע למדבר, פגש את גברת שמש מאחורי הער, סיפר שצריך אותה, שתפשיר יום קר. אמר, בואי היום ולא מחר, בואי ליומיים או שלושה, והעץ יהיה מאושר. בואי החמה החמימה, זקוק העץ לנחמה. אדון חורף וגברת שמש מתחבקים, קשת בענן בשמיים מציירים, ועל הקשת דוארים, להביא מעט חום אל ארץ קרה, ולשוב בחזרה. רוח וענן, כתבה ריקי זקן. כשתבונה הרוח ויבוא הענן, יפגשו השניים בקו אמצע בשמיים. הם יתחבקו, הם יתנשקו, זה לזו הם יחייכו, את החורף יבשרו. הרוח תשרוק, הענן יקפץ מצחוק, הם ישירו השניים שיר לטיפות המים. הם יתחבקו, הם יתנשקו, זה לזו הם יחייכו, את החורף יבשרו. חורף בא, כתבה ריקי זקן. שוב בא לו חורף, חורף בא, לצעוד עם ענן, בערפל אל הגן. שוב בא לו חורף, חורף בא, השמש בורחת, ואף אחד לא רץ אחריה. הקיץ התגעגע לחורף, זה מה שהוא אמר, רגע לפני שהוא נגמר. הקיץ התעייף, הקיץ נגמר. בא לו חורף, חורף בא, בא לו גשם לפרקים, בא ברק, באים וימים. בא לו לצעוד בין שלוליות ושבלולים, בא לו כובע ומעיל, בא לו חורף.
שקט מיוחד, כתבה ריקי זקן. זה השקט המיוחד שהגיע לבקר ממש לפני שעולה הבוקר. טל יצא לצחוק ושבלול השדה התעורר ומילה אינו אומר. כי הוא רק ואתה התעורר, מביט בטל המחליק על עלה, מחכה שהשחר יעלה. שקט מפוזר ברחובות, חתול רחוב יצא לצוד, שב לנוח בביתו. זה השקט המיוחד שהגיע לבקר ממש לפני שעולה הבוקר ומעורר. תכף יגיע הבוקר, ייקח את השקט למקום אחר. הבוקר יגיע, בשמיים יתפזר. נשמע שיר בוקר טוב, חזק עד השמש, טל נעלה התייבש. אז את השקט נחפש. לרוץ יחד, כתבה ריקי זקן. חברי נסע רחוק לטייל בארצות הסתיו, ועכשיו הוא שב, אין צורך בעוד מכתב, הוא שב. אז שמחתי וקפצתי, רקדתי מרוב שמחה כשראיתי אותך. ואני יכולה להסתכל לך בעיניים ולומר לך שחיכיתי לך. כי היית חסר, כי אתה חבר. ואני יכולה להסתכל לך בעיניים ולומר לך, התגעגעתי אליך. כי הרגשתי מנקצוץ מוזר בלב, ככה זה כשאתה אוהב. ומהסתיו, מה הבאת? ספר. והזמן, האם עבר לך מהר? עכשיו אתה יכול להסתכל לי בעיניים ולומר שלא שכחת, ולומר שגם אתה התגעגעת, כי חזרת. זוכר, שיחקנו כאן תופסת, רגע לפני שנסעת. רצת מהר נגד הרוח, הרוח ליטפה לך פנים וצוואר, וכשתפסתי אותך, היית מאושר. רצית להיות התופס, אמרתי אי אפשר, הקיץ נגמר, צריך לרוץ למקום אחר. השארת אותי בקיץ ונסעת אל הסתיו, ועכשיו אין צורך בעוד מכתב. שמחתי וקפצתי, רקדתי מרוב שמחה כשראיתי אותך. ואנו יכולים להסתכל זה לזו בעיניים, לשלב ידיים ולרוץ יחד.
ילד מול שדה. כתבה ריקי זקן. נטוש השדה וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור, ועורב עוצר בכביש לאסוף אגוז. והילד קורא לעורב, בוא נחלוק, והעורב כמו לא שומע, אף לא, לבדו, עם האגוז. ובשדה, טרקטור בא יוצא, הופך את האדמה, שובר את הדממה. לפעמים הילד בא עודר ושב לביתו, אשר מול השדה. לפעמים הערפה לא נותן לו לראות, לפעמים יש רגשם על החלונות. הילד יוצא והשדה קורץ אליו, כן ילדי, כעת הסתיו. נחליאלי מטייל עכשיו, וקשת חולקת מיתריה. משפחת שבלולים צועדת בשדה, והילד אחריה. וטרקטור לא חולף, כן ילדי, זה קורה כך כל שנה בחורף. ענן שחור יוצא, ואת השדה כבר רואים בקושי. נטוש השדה וילד בא, יוצא. הילד כבר רוצה שהשמש תצא. העננים כעת ממהרים, עוד רגע מתפזרים. אל תדאג ילדי, השמש תצא מן הערים, תמיד היא מהירה את כל הניצנים, שלמה עם עצמה. ותשוב ציפור מארץ קרה, ויפרח השדה, וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור, והשדה מלא באור. ככה האביב, ילד אהוב, חיכית שהאביב ישוב. נשב אביב, ריחו חביב. ושוב העורב, ושוב האגוז, והילד יודע לאן עקבותיו. רץ ילד אחרי עורב, רץ אחריו, שיחלוק עמו אגוז בשדה ערחב, ועם יתר חבריו. וכאשר השמש באה מסנברת, ילד ממול בא יוצא, והשדה קורץ אליו. הבית ילדי, הקיץ עכשיו. יום חורפי. כתבה ריקי זקן. היי ילד, אל תהיה עצוב, חכה ותראה, הקיץ ישוב. כן עכשיו מעט גשם ומודיעים שצפויה שערה. הילד חכה, השקט מגיע אחריה. קצת בבית, קצת סגור, הגשם ייגמר, השמש תשוב. הילד אבט לשמיים ותראה, עונה באה עוברת מתחלפת, לא נורא עם שערה. הילד חכה, השקט מגיע אחריה. שוב תוכל לצאת, אבט לשמיים, אבט. באמצע השערה יוצאת קרן שמש, יוצאים גם כל צבעי הקשת. היי ילד, חכה, אחרי שערה מגיע לו שקט.
גילי ביער החלומות, כתבה ריקי זקן. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום הוא אף פעם לא לבד. צונח גילי לאט וברכות, משחרר למצנח את החוט בזהירות, ונוחת תוך דקות ספורות, גילי ביער החלומות. וליער לא מפה ולא חיצים, הכיוונים אינם ברורים, שבילים מעורפלים ואורות שם נוצצים. והחושך לא מפריע לראות פנסים קטנים של חברים וחברות. גילי משפשף עיניים, הנה אריה ויש לו כנפיים. גילי מטפס על גבו והם השניים יחד נוסקים לשמיים. והשמיים סגלגלים, כוכבים מתגלגלים, צהובים דקיקים את העמק מדליקים. וגילי כה קרוב ניגש אל כוכב אחד צהוב לספר לו שהוא מרגיש טוב. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום הוא אף פעם לא לבד. תחת כנפי אריה מתקרבל, וזנב אריה באף לו מבלבל. אהבה עם מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך, ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.